אנחנו עבודה זמנית ואנחנו ננגנת פיצה. מפי עבודה זמנית. יס. בום וטרח. אז דורי, בבקשה, תכיר לנו את החברים. הילה לבית על התופים, נופר תום על הגיטרה, עמרי שני על הבאס. אנחנו עבודה זמנית. נכון מאוד, ייי. תספר לי על השם באמת. בעצם כל העבודות הן זמניות. וגם הלהקה שלנו היא זמנית, וכל העולם הוא זמני בעצם. That's deep, man. טוב, זה נכון, גם למי לא היה, כאילו. נכון. לשיר קוראים פיצה, השיר מדבר על גבר שלא מצליח לשבט את עצמו בתוך ההגדרות המגדריות שבעצם מבקשים מאיתנו להיות כשאנחנו נולדים כל הזמן, גברים כל או הזמן. נשים. ואז מתבגרים ואומרים, לא בא לי כבר. לא בא לי כבר, לגמרי לא בא לי כבר. ואז צריך להבין את זה מחדש. כן. אז בהצלחה. אז שיר הזה, אז הוא כחלק מהאלבום?
בכורה ש... יש לנו אלבום בכורה שנקרא עבודה זמנית, הוא הולך לצאת בחודשים הקרובים, ועד אז אנחנו הולכים לשחרר כמה סינגלים וקליפים. ולעשות מסיבות קטנות של השקות. ולעשות מסיבות קטנות והרבה הופעות בכל הארץ, ויהיה לנו ממש כיף. ייי, אז תישארו מעודכנים, עבודה זמנית, הם עושים עוד מהטוב הזה. אני רותם, במסגרת הבלקוני טבעי, אנחנו מופיעים כאן על תיאטרון הסמטה, תודה רבה להם, וגם להפקה, אופיר בן שמעון, מישקה גינדין, אנשי הסאונד החביבים מאוד, דניאל ודמיאן המקסימים. ואני רותם, תודה רבה, שוב, בלקוני טבעי תל אביב, פייסבוק, יוטיוב, הדה הדה. יבא יבא.